פעם שיש טורניר כדורסל. אל תדאגו, אני כבר הכנתי את הכל, את המהלכים, את ה... אבל ארז, גם אם לא נכין כלום, נכניס לפחות 2 גולים. אבל זה כדורסל. נו, אז 7 גולים. אבל זה כדורסל. ארז, זה לא משנה. בא לך לשחק כדורסל? רגע, מה אנחנו עושים פה בכלל? מה שהגיטרה אמרה לנו. הגיטרה? כן, היא אמרה לנו לשחק כדורסל. אז למה אנחנו משחקים פינג פונג? מה, היא שיקרה לנו? נכסח אותה! רגע, אז איך מכאן מגיעים לבית שלך? צריך לכסח את הגיטרה הזאת. אוקיי, עכשיו צריך ללכת לבית שלי. אוקיי. זה בכיוון השני. רגע, אבל זה כבר הבית שלי. שלך. יופי, והנה הגיטרה. היא עומדת לסבול. למה שיקרת לנו? טוב, סליחה, אני מצטערת. לכו לשחק פולו. אוקיי. בא לך לשחק פולו? טוב, אתה מוכן? זה לא עובד. מאיפה נכנס את הכדור כדורת? גנבתי אותו. הוא גנוב.